אנחנו נמצאים בתשעת הימים, אוטוטו מתקרבים לשבת חזון. והשאלה היא, מה עושים לגבי ההכנה של בגדים? אמנם האשכנזים נוהגים כבר מראש חודש אב שלא ללבוש שום בגד מכובס, להשתמש רק בבגדים שאינם מכובסים. ספרדים, לעומת זאת, נוהגים רק משבוע שחל בו. אז לכן, האיסור הספרדים ללבוש בגדים מכובסים הוא רק ממוצא שבת ואילך. השאלה, איך אנחנו עושים, מה צריך להכין, איך מכינים. אז קודם כל צריך לדעת שההכנה של בגדים זה רק הבגדים העליונים, שזה אומר חולצה ומכנס או חצאית, אבל כל בגדי הזהה, כמו למשל לבנים, גופיות, גרביים, כל בגד הצמוד לבשר, שצמוד לבשר, הוא לא צריך הכנה. אלא אם כן בן אדם הולך עם חולצה, שהיא גם חולצה וגם גופייה, אז הוא צריך להכין את זה. אם הוא הולך עם חולצה שהיא גם גופייה, והוא לא הולך עם גופייה בנוסף לחולצה, אז כאן זה חולצה שהוא צריך להכין אותה מראש. אז נמצא שצריכים להכין רק את הבגדים העליונים. איך מכינים אותם? כל בגד אני לובש אותו חצי שעה לבוש. אני צריך להחליף מכנסיים, אני לובש אותם חצי שעה, מכין אותם לשבוע הבא. כנ"ל חולצות, כל חולצה שאני רוצה, חצי שעה. ישנם אנשים שרגילים ללכת כל השבוע בצורה מחויטת, מגונדרת, שיכולים גם בשבת ללבוש את הבגדים של יום חול. לאותם אנשים שיכולים גם בשבת ללבוש, יש להם דרך לעשות גם בשבת סוג של הערמה. איך יעשו? במקרה כזה הם הולכים לבית הכנסת עם חולצה אחת ונכנס אחד בליל שבת, כשגומרים את הסעודה, פושטים את הבגדים, בבוקר לובשים חולצה ומכנס חדשים, עד הצהריים שהולכים לישון, בצהריים לובשים עוד חולצה עד הערב. באופן כזה שזה לא ניכר שהוא מחליף כל רגע לצורך יום חול, אין בזה בעיה של הכנה. השם יזכנו בעזרת השם לראות בגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן.